איך אמרתי לכם, פעם נסעתי באוטו, אני עומד ברמזור, אני שומע מוזיקה, רכב לידי. וזה הרמזור האדום רק התחיל, זה רמזור, יש מקומות שהרמזור הוא ארוך. ואני שומע מוזיקה מונוטונית, חוזרת על עצמה. טוב, מה המשך? בום בום תקום, בום בום תקום, נחום תקום, נחום תקום. חלי את הגולגולת. בונה, השתגעתי, ואיזה בסים. אני מפתח את החלון, אמרו, סלח לי אח שלי, תגיד את האמת, אתה נהנה מזה? אמרו, אתה לא מבין כמה. אמרתי לו, ממה? אמר לי, מה מוזיקה? אמרתי לו, זה מוזיקה? זה חפרפרת! זה נקר! זה המוח שלי נטחן משתי דקות ברמזור, איך אתה חי בפנים? אומר לי, עזוב, אתה לא מבין. אמרתי לו, תסביר לי, אולי למד את ההלכות האלה, מה אני צריך להבין? אומר לי, אתה צריך להיות בראש מסוים כדי להבין את המוזיקה. אתם מבינים? צריך ראש! יש לך ראש בכלל, יש לך ראש של פרימוס, יא אבל. מה אתה שומע? בואי נראה איך אתה לא נדפק! איך אתה לא נדפק? רבותיי, לזה קוראים, ויתרתי? על מה ויתרת? זה חיים, זה מוזיקה. היית שומע את המוזיקה של הכהן, של הלווים, בבית המקדש, היית מת, היית מתעלף. שנים רבות היו לומדים בבית המקדש של הלווים לנגן על כלים. אתם יודעים איזה מקצוע זה? שיר שהיו הלווים אומרים בבית המקדש, היית מתעלף. היית שומע את דוד המלך שר, היית מתעלף. מה זה זה? זה נקרא לשיר? הוא היום נהיה לך זמרים? מה זה? הוא ראפר. הוא לא שר, הוא מדבר. נלך הביתה, נו, מה, אתה באת לדבר איתי? אני רוצה לשמוע שיר, מה אתה מדבר? מבלבל את המוח. מה אתה יודע שזה ראפר זה? מה ראפר? מה אתה מבלבל לי את המוח? זה נקרא... רבותיי, אם תתרגלו לזבל, גם מזבל אפשר ליהנות. אדם מתרגל לשתות, אני מבטיח לכם, וזה בדוק, תתרגל לשתות מים, סלחו לי על הביטוי, מהג'ורה, הוא ייהנה מהם בסוף. התרגלת. אדם מתרגל לריח של זבל בבית שלו, זה יהיה הבושם שלו, הוא ייהנה מהזבל.